אל תספר לי מי שהפכתי לעיוור, ושבשעה בה היא רואה אותי, אני לא רואה אותה. שכאשר אני מחייך אליה, אני מערים אליה בחלון הביקור. היא מראה לי את תמונות אחיי וחבריי והשכנים, והיא לא יודעת שהפכתי לעיוור, שהמחלה הזדחלה לעיניי וכבש החושך את גופי כולו. אל תספר לה שאני מחכה לניתוח, להשתלת קרניות מזה שנים, אך הנהלת הכלא משתהה ומשתהה. היא מזמנת לעיניי את כל הסיבות שלא אראה את אור היום. אל תספר לה שרסיסי הכדורים והפגזים שפגעו בי עדיין נעוצים בבשרי, כי רגלי השמאלית נקטעה והוחלפה ברגל מפלסטיק, ואילו רגלי הימנית הרכיבה והתייבשה מן המים ומהחיים. ספר לה שאני חי ובריא, רואה והולך ורץ ומשחק, וקופץ וכותב וקורא. אני נושא עמי את כאבי ואת מקלי. אל תספר לה שאני לא יודע שנעמה היא, ושחיי תלויים במשככי כאבים המרדימים את גופי. אל תספר שאני ממשש אחר צרכיי ומתנגש בסבך הברזל ובחבר שישן לידי. הוא מתעורר ועוזר לי להגיע לשירותים. הערנות מכאיבה לי והשינה לא מגיעה. אל תספר לה שלמדתי בעל פה את כל שמות המחלות המוזרות והתרופות הזרות וסוגי המשככים, ואני בולע אותם. אני רואה את חברי זכריה איסה נכנס לפניי לתרדמת ארוכה מחוץ לזמן. אל תספר לה על הסירים החולים, אחמד אבו אל-רב, חלד אל-שוויש, אחמד אל-נג'אר, מנסור מוקדה, אקרם מנסור, אחמד סמרה, ופה אל-באס, רימה דרעמה, טארק אל-אסי, מואסטם אל-רדד, ריאד אל-אמור, יאסר נזל, אשרף אבו זריה, ג'יהאד אבו הניה. בית הסוהר שוחט אותם והמדינה מתעלמת מהם. ספר לה, אני עדיין במרחק 30 דלתות מהבית. אני מתקרב בכל פעם שציפור עפה.